אז שלום לכולם, אני שני מבואה, מארחים אתכם פה בכנס, ואני פה היום מספר לכם על עולם ה-B2B בשופיפיי, ערוץ מחר חדש ששופיפיי בעצם השיקו, ואני מניחה שחלקכם עושים פה B2B או מתחילים או חושבים או מסתקרנים וכדומה, ואנחנו פה היום לזכור בעצם את כל היכולות והאופציות שיש להם. אז שנייה לפני שאנחנו מדברים על באמת מה שופיפיי עשו, בואו נדבר רגע על האתגרים. האתגרים שאתם חווים. עולם ה-B2B הוא שונה לחלוטין מעולם ה-B2C. זה עולם של ניהול מחר של חברה. יש לכם לקוחות שונים לחלוטין. זה לא הצרכן קצה, זו חברה. בתוך חברה יש תהליך אחר לחלוטין של מחר. יש פה תהליך ארוך מאוד, מאוד, עם שרשרת מאוד ארוכה של קבלת החלטות. אתגרים מאוד גדולים שלכם כעסק. איך אני מקבל החלטה, איזה כמות אני צריך לייצר. איך אני מקבל החלטה, לקחת את הסיכון שיש פה. ונוסיף על זה בעצם, על שני הנקודות האחרונות שיש פה באתגרים, זה עולם מאוד מיושן, עולם של תהליכים ידניים, שרשרת מאוד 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 ארוכה, שמתחילה מאיזשהו טופס לידים, או מאיזשהו שיחת טלפון עשו לסוכן, עם הרבה מאוד נקודות בדרך, שדברים יכולים ליפול, טעויות אדם, וזה פוגע באופן ישיר בכם, ושלא נוסיף על זה שיש פה ערימות של מערכות בדרך. כל מערכת כזאת עולה הרבה מאוד כסף. ושופיפיי, שתכף אנחנו נצלול פנימה, יצאו עם בשורה מאוד גדולה בעולם הזה. אז אני רוצה שנייה לסכם את המהפך ששופיפיי עשו במשפט אחד, שככה מביא את הכל בצורה מאוד ברורה. ההצלחה בעולם המחירות, B2B ו-B2C, כיום תלויה ביכולת לאזן בנקודות מגע אונליין לשירות עצמי המלווה בתמיכת מחירות. המפתח הוא דיגיטלי, אתר ואפליקציית e-commerce, או כמו כן כלי עזר דיגיטליים למינוף המחירות. כל העולם הזה של ה-B2B צריך לעבור טרנספורמציה דיגיטלית. לצאת מהמקום הישן, לצאת מהתהליך הידני, לעבור למערכת אחת עם כל סט היכולות שצריכה להיות לעולם הזה, עם אוטומציה ולתת לכם את הכלים. ובעצם פה שופיפיי נכנסים לתמונה. שופיפיי לפני כשנה יצאו עם בשורה מאוד גדולה לשוק, עם ערוץ מחר B2B, ובעצם הביאו פתרון שמשנה את כל כללי המשחק בעולם הזה. הם מאפשרים לכם לחשוב בענק. כל רעיון שיכול להיות לכם בעולם הזה, הם פה ונתנו לכם את סט הכלים והיכולות. ותכף אנחנו נעשה drill down פנימה ליכולות. אז יש הרבה מאוד פיצ'רים, והם מגלגלים באמת כל יום פיצ'ר חדש בעולם הזה, הם בפוקוס מאוד ענק. הם רואים את הפוטנציאל שם, הם חוד החנית בעולם ה-B2C, והם אומרים עכשיו אנחנו פה לעזור לכם להתרחב. עולם ה-B2B זה עולם עצום, עם הרבה מאוד הזדמנויות ועם הרבה מאוד כסף שאפשר לייצר לעסק. אז כשהם עשו את המחקר שלהם ובעצם ניתחו מה זה B2B ומה זה הכלים שאנחנו צריכים להביא בתשתית האי-קומרס שלנו עבור ה-B2B, הם מיפו את זה להרבה מאוד דברים. אני נוגעת פה ממש בכמה נקודות בשביל לתת לכם קצת טעימה מהמידע. אז באמת הדבר הכי חשוב שהוא ממש חדש, לפני 3 שבועות הם השיקו תבנית ייעודית חינמית לאתר B2B. היא קיימת בחנות תבניות של שופיפיי, היא התבנית הכי טובה שיכולה להיות לאתר B2B. היא מציגה לכם בצורה מאוד מאוד ברורה איך אתר B2B צריך להיראות, איך הקטלוג ה-B2B שלכם צריך להיראות, וכל סט היכולות שנדרש. ומשם, שהם הבינו שאנחנו צריכים קודם כל את הפנים, את התבנית, אנחנו צריכים גם את הניהול. אנחנו לא מנהלים לקוח, אנחנו לא מנהלים הזמנה, זה לא עולם של ה-B2C. אנחנו צריכים לנהל חברות בתוך הפלטפורמה, והם יצאו ממש אזור שלם של ניהול חברות, עם כל המידע שצריך בשביל לנהל את זה. מי הגורם המשלם, מי מורשה חתימה, לאיזה סניפים אני מספק הזמנה, מה הזמנות של הסניף, איזה תנאי תשלום אני רוצה, שוטף 30, שוטף 90 וכדומה, ומשם הם גזרו את זה פנימה לניהול של הקטלוג. לא בהכרח אני כעסק רוצה עכשיו עבור אותו לקוח לפרוס לו את כל הקטלוג שלי. אני רוצה 20%. והם בעצם נתנו לכם את היכולת לכל חברה להגדיר מה הקטלוג שלה. מה המוצרים שאתם רוצים למכור לה. ויותר מזה, הם מבינים שיש פה סחר, יש פה מסחריות. איזה אחוז הנחה אתם רוצים לתת על המחיר. והשליטה אצלכם היא כבר לא בצד של הגורם הידני או האנושי,
היא שלכם והיא ברורה ומוכתבת מראש. ומשם הם יצאו בדריל דאון עוד יותר פנימה. אנחנו ב-B2B, אנחנו לא מוכרים פריט בודד. אני לא רוצה עכשיו לקנות את הנעל הבודדת או את החולצה, אני רוצה ארגז. איך אני יכול להגדיר חוקים בתוך הקטלוג, שכשאתה עושה הזמנה באתר שלי, אתה קונה בבלקים של 10, זה הארגז. אני לא רוצה עכשיו שהמלקט במרלוג ילקט פריט. או איך אני מגדיר מה המינימום ברמת המידה. אתר נעליים, עושה הזמנת B2B, רוצה ש-36 ומידה 42, שהן המידות הקשות למכור, שבכל זאת יהיו על המדף. ומה המינימום שאתה חייב להזמין, גם אם אתה יודע שיהיה לך קשה למכור את זה. ומכאן אנחנו נכנסים פנימה לעולם של תנאי התשלום ושל הדאטה. אנחנו יודעים ששופיפיי היא הפלטפורמה הכי טובה בעולם לאי-קומרס. הצ'קאוט שלה הוא הצ'קאוט הכי טוב בעולם. והם לקחו את זה גם לעולם של ה-B2B. יש פה גם אתר שהוא הקטלוג והוא עובד עבורכם 24/7 ובכל שעה, ללא תלות אם הסוכן כרגע עובד או אם אתם עובדים וכדומה, ניתן להכניס הזמנה. אבל גם יש פה הבנה, יש פה סוכן, שגם הוא צריך את הכלים להכניס הזמנה. אז גם באדמין הם נתנו את היכולת שבכמה קליקים למצוא את החברה, הקטלוג עולה באופן אוטומטי לפי מה שהגדרתם, להוסיף לו את המוצרים שהוא רוצה ולשלוח לו את ההזמנה לאישור. וכל זה סוגר אותנו בעולם הדאטה. הם נותנים דאטה מצוינת, הם יודעים לעשות אנליזה מצוינת, כולכם יודעים כמה כיף לגעת בדוחות של שופיפיי ולשאוב את המידע משם. והם לקחו את זה לעולם אחר בתוך ה-B2B והוסיפו עוד הרבה מאוד דוחות שנותנים לכם מידע. וכשיש לכם מידע, יכולים לקבל החלטות. אז איפה זה פוגש אותנו? בוא. אנחנו פה, שותפים שלכם להצלחה בהכל. אנחנו פה לייעץ, לשמוע, לעשות איתכם אפיון, פיתוח, באמת כל מה שתרצו, כל מחשבה, רעיון שיש לכם בעולם הזה, אפילו ברמה של אם בכלל זה מתאים לי, אם זה בכלל נכון עבור העסק שלי, אז באמת אני, עמוס, אורן, כולנו פה מבואה בשבילכם, וככה סתם ממש בקצה המזלג, אנחנו בשיא של פיתוח של הרבה מאוד פרויקטים של B2B, הרבה מאוד חברות בארץ הבינו שזה ההזדמנות, זה הזמן, זו הפלטפורמה, אנחנו כבר מכירים אותה בעולם של ה-B2C, העובדים שלנו יודעים לעבוד בה, אנחנו רק צריכים לפתוח את ה-B2B, ובאמת בנגיעה, רשמתי לכם על סודה סטרים, עם אתר B2B מדהים, סולאטו, סטארט-אפ בינלאומי מטורף, שיצא עם מחר בארצות הברית, וכל מה שהוא עושה בתוך ה-B2B, זה שהחברה יכולה להיכנס, להזמין את הקפסולות שהיא צריכה, והם משלחים להם את זה בצורה מסודרת, אלקטרה, שבכלל לקחו את זה למקום של אתר עובדים. איך אני עכשיו לוקח את כל הקטלוג של המוצרים שלי ויוצא איתו לוועדי עובדים ועושה בהלימה לא רק הוועדי עובדים, גם אתר מוסדי. אז באמת יש, השמיים הם הגבול ואני מקווה שככה פתחתי לכם קצת את הראש לעולם הזה ותודה רבה.